טוב, עכשיו זה צלמת. יונתן. עם התוקי שלי. תאכל קצת גזר. בוא, תאכל קצת גזר. גזר טעים. יונתן, יונתן. פה גדול? ואבא נותן לך גזר. איזה גזר טעים. אין ספק שהוא ממש שונא את זה. איזה גזר טעים, יונתן. טעים. יונתן, למה אתה דוחף הכל החוצה? תדחוף את זה פנימה. הוא ממש לא אוהב את זה. אתה עושה ריג'קט לגזר הזה? אולי ניתן לו מהמעיכרונית. אני חושבת שהגרביים יותר טעימות. תראה. יונתן, אתה רוצה עוד גזר? טוב, כמה נתנו לו? כלום. זה מספיק, עד שתי כפות זה בלי מספיק. סחרון. בוא יונית. ילדים באפריקה היו מתים לגזר הזה שאתה כל כך לא סובל. תסתכל על גזר טעים. הוא מסתכל על המצלמה, הוא לא מבין מה יונתן. תראה לסבא וסבתא איך אתה אוהב גזר, מתוק שלי. תבלע חמודי, תבלע, זה טעים. זה טעים. אין ספק שהוא לא אוהב את זה. טוב, מספיק.